ביקשו ממני המון פעמים איך אתה עושה מעל 120 מטר. אנשים לא יודעים פשוט איך לעשות זה. זה ה-DJI 3S. ההגדרות שלו זהות לפליפ, לנאו. פשוט מאוד. נכנסים לכאן. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, הולכים לקונטרול. לא בקונטרול, סליחה, סייפטי. יורדים קצת למטה. פה זה הגובה של החזרה הביתה. פה זה גובה ומרחק. Max Altitude, Max Distance. במקום שה-Max Altitude שלכם, שנייה. במקום שה-Max מקסימום גובה יהיה לכם על 120, זה פשוט, הופה, ל-500. וזהו, וזה כבר לא חסום.